שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקודמים ראינו איך בונים מטריצה מייצגת להעתקה ליניארית ממרחב V למרחב U מעל אותו שדה. ראינו את התיאוריה והכרנו את המרחב הוקטורי הום VU. בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים, מיועדים רק למי שצריך את הנושאים האלה. אז בואו נתחיל. תחילה נזכר כמובן בתיאוריה, יש לי V ו-U מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, יש לי T ו-S העתקות ליניאריות מ-V ל-U, יש לנו B בסיס של V, יש לנו S בסיס של U, אז הנה דברים שראינו. כשלוקחים מטריצה מייצגת של T לפי הבסיסים B ו-S, כופלים בוקטור הקורדינטות של V לפי B, מקבלים את הקורדינטות לפי S של התמונה. כאשר מחברים או מחסרים העתקות, זה כמו לחבר או לחסר את המטריצות המייצגות, כנ"ל לגבי כפל בסקלר, כופלים בסקלר את העתקה, זה כמו לכפול בסקלר את המייצגת. והנה עוד כמה דברים שראינו. תמיד, לכל העתקה ליניארית, הדרגה של מטריצה מייצגת לפי בסיסים B ו-S, לא משנה איזה, תמיד מימד התמונה, נובע מבניית המטריצה. הום VU זה אוסף כל העתקות הליניאריות T מהמרחב V למרחב U. ראינו שהום VU הוא מרחב וקטורי מעל F, מעל אותו שדה שבו נמצאים V ו-U. איזה פעולות אנחנו צריכים בשביל המרחב הוקטורי? חיבור וכפל בסקלר של העתקות ליניאריות, כפי שהגדרנו בזמנו. והדבר האחרון שראינו זה שהמרחב הזה, הום VU, איזומורפי למרחב המטריצות מסדר M על N, מזכירה לכם ש-N זה המימד של V ו-M זה המימד של U, ולכן המרחב הום VU איזומורפי למרחב המטריצות מסדר M על N, ולכן יש להם את אותו מימד. מהו המימד? M כפול N. זהו. עכשיו בואו נפתור תרגילים בנושאים האלה. והנה התרגיל הראשון. יש לנו V מרחב וקטורי, B שזה V1 עד Vn, בסיס. יש לנו T מ-V ל-V, אופרטור ליניארי. איך הוא מוגדר? T של V1 זה V2, T של V2 זה V1, ו-T של VI שווה למינוס VI לכל I גדול שווה 3. אני אחזור על זה. הוקטור הראשון בבסיס הולך לשני, הוקטור השני הולך לראשון, וכל האחרים מהשלישי והלאה הולכים לנגדי. כל אחד לנגדי של עצמו. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? הוכיחו שלכל שני בסיסים S, C של V, שימו לב, אני מגדירה T על הבסיס B. אני רוצה להוכיח שלכל שני בסיסים S ו-C, בסיסים כלשהם שאני אבחר, אז המטריצה המייצגת את T ועוד ID, זוכרים ID, העתקת הזהות? אנחנו עם אופרטור ואנחנו רוצים את העתקת הזהות מ-V ל-V. המטריצה המייצגת את T ועוד ID, לפי הבסיסים S ו-C כלשהם של V, מה היא מקיימת? כל העמודות במטריצה המייצגת הזאת הן כפולה של עמודה מסוימת. כולן כפולה של עמודה אחת. לא משנה איזה בסיס אני אקח, שני בסיסים שניקח S ו-C, תמיד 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 במטריצה המייצגת יהיה לנו מטריצה שבה כל העמודות הן כפולה של עמודה אחת. מעניין, בואו נוכיח את זה. אז הנה הפתרון. לפי הגדרת מטריצה מייצגת נקבל, אני אבנה מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס B. למה? כי הוא מוגדר לי. נכון, אני יודעת לבנות מטריצות מייצגות לפי שני בסיסים שונים, אבל אני לא יודעת איך T פועלת על S ו-C. אני רק יודעת איך היא פועלת על הבסיס B. לכן בואו נבנה מטריצה מייצגת לפי בסיס בודד, לפי הבסיס B הנתון. אז שימו לב, T של V1 הולך ל-V2, T של V2 הולך ל-V1, וכל אחד אחר הולך לנגדי. איך תיראה המטריצה הזו? הנה. T של V1 זה V2, לכן זה 0 V1 ועוד 1 V2 וכל השאר אפסים. T של V2 זה V1, כלומר זה 1 V1 ועוד 0 V2 וכן כל השאר אפסים. T של V3 למשל יהיה שווה למינוס V3, לכן זה 0 V1 ועוד 0 V2 מינוס V3 וכן הלאה. ולכן כאן באלכסון
כל האיברים הם -1, כי כל וקטור הולך למינוס עצמו, וכל השאר 0. כך נראית המטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B הנתון. עכשיו, השאלה שלנו דנה בהעתקה T ועוד ID לפי בסיסים כלשהם. קודם כל, בואו נבחן מהי המטריצה המייצגת את T ועוד ID לפי הבסיס B. למה? כי את T לפי B אני מכירה. אז בואו נראה למה שווה המטריצה. אז הנה, T ועוד ID לפי הבסיס B. זה עדיין לא מה שביקשו, אבל זו התחלה טובה. שווה. אנחנו מכירים תכונות של מטריצות מייצגות. יש לי פה סכום, זה סכום שתי המייצגות. T לפי B ועוד ID לפי B. זוכרים? T לפי B, הרגע חישבנו. ID לפי B, העתקת הזהות, או אופרטור הזהות, לפי כל בסיס, תמיד, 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 מה מקבלים? נכון, מטריצת היחידה. לכן יש לי T לפי B ועוד I. בואו נעשה את החשבון. כאן היה לנו 0, הוספנו 1. כאן היה לנו 0, הוספנו 1, וכאן היו לנו -1, הוספנו 1, קיבלנו אפסים. לכן כך נראית המטריצה המייצגת של T ועוד ID לפי הבסיס B. עכשיו שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שזו מטריצה מדרגה 1. מה זה אומר? מטריצה מדרגה 1 אומר לי שמימד התמונה של T ועוד ID הוא 1. רגע, אז אם מימד התמונה הוא 1, המטריצה המייצגת לפי כל שני בסיסים שנבחר, בפרט S ו-C, תמיד תצא מדרגה 1. המטריצה המייצגת, לא משנה לפי איזה בסיסים בונים אותה, תמיד הדרגה שווה למימד התמונה. זה נובע מדרך בניית המטריצה המייצגת. לא תלוי בבסיסים. ולכן קיבלנו שהמטריצה T ועוד ID לפי הבסיסים SC היא מטריצה מדרגה 1. מה זה אומר מטריצה מדרגה 1? שבמרחב העמודות 1 ומרחב השורות 1. לכן כל העמודות הן כפולה של עמודה אחת בלבד. זהו, זה בדיוק מה שהיינו צריכים להוכיח. אנחנו עוברים עכשיו לתרגיל השני. V ו-W מרחבים וקטוריים ממימד 4 מעל R, מעל הממשיים. יש לנו T מביא ל-W, העתקה לינארית, כך שמימד התמונה הוא 2. הראו שקיימים בסיסים B של V ו-S של W, כך שאני צריכה להראות שיש לי בסיסים, שאני יכולה למצוא בסיסים כאלה, כך שהמטריצה מייצגת את T לפי שני הבסיסים האלה נראית כך. מה זה אומר כך? יש לי פה A, B הכל אפסים, C, D הכל אפסים ושתי שורות אפסים. רגע, מה זה A, B, C, D שם בפינה? אני אגיד לכם. A, B, C, D זו איזושהי מטריצה A ב-R22 שהיא הפיכה. כלומר, כל מה שאני יודעת זה שמימד התמונה הוא 2. אני רוצה להראות שאני מסוגלת למצוא מבין כל אינסוף הבסיסים שיש ל-V ו-W, כי זה מעל R, מבין כל אינסוף הבסיסים אפשר למצוא 2, כך שהמטריצה המייצגת לפי הבסיסים האלה תראה ככה. כשפה A, B, C, D זו מטריצה 2 על 2 הפיכה כרצוני. כלומר, אם יבוא לי מחר בבוקר לבחור 1, 2, 3, 4, אני אמצא בסיסים, כך שהמייצגת תהיה 1, 2, 3, 4. אם יבוא לי מחרתיים בבוקר, שיהיה כתוב פה 3, 5, 7, 9, גם את זה אני אמצא. מה שאני רוצה, אני אמצא. כל מה שאני צריכה. שפה תהיה מטריצה הפיכה, שמימד התמונה יהיה 2. וואו. מה שאנחנו רוצים אפשר למצוא? כן. בואו נראה איך עושים את זה. אז הנה הפתרון. שימו לב למבנה של המטריצה שאנחנו רוצים לקבל. יש לה 2 שורות אפסים, ויש לה 2 עמודות אפסים. אני מקווה שאתם זוכרים תרגילים שפתרנו בעבר. כשאנחנו רוצים לקבל עמודות אפסים, אנחנו צריכים איברים בגרעין. כשאנחנו רוצים לקבל שורות אפסים, אנחנו צריכים איברים בתמונה. וזה מה שיכתיב לנו את הדרך שבה נפתור את התרגיל הזה. אז בואו נראה. נתחיל מהעובדה שמימד התמונה שווה 2. אז אם מימד התמונה שווה 2, דרגת המטריצה המייצגת גם היא 2. ואכן,
הדרגה של המטריצה הזו 2, לא לשכוח, A, B, C, D מטריצה הפיכה, כלומר A, B, 0, 0, C, D, 0, 0, שתי שורות בלתי תלויות לינארית. ולכן באמת דרגת המטריצה יוצאת 2. אבל מימד התמונה 2, לכן לתמונה יש בסיס עם שני וקטורים, W1 ו-W2 שנמצאים ב-W, לא לשכוח. T מביא ל-W, לכן התמונה נמצאת ב-W. אז בואו ניקח בסיס לתמונה שמימדה 2 על ידי W1, W2, זה הבסיס. אבל רגע, אנחנו צריכים בסיס S של כל W, לכן הצעד הבא יהיה להשלים לבסיס. נשלים את W1, W2 לבסיס S של כל W. ושימו לב, כשאנחנו נפעיל T על הבסיס B, שעוד אין לנו אותו, אנחנו נצטרך את התמונות לכתוב באמצעות עברי S. אבל W1, W2 הם בסיס לתמונה, ולכן רק W1, W2 ישתתפו בצירוף הליניארי. W3, W4 לא משתתפים, המקדמים שלהם במילא יהיו האפסים שנמצאים פה, ולכן לא משנה איך משלימים לבסיס. זהו, סיימנו עם הבסיס S. הבסיס של W כבר יש לנו אותו, הוא יבטיח לנו שמי שישתתף בכתיבת המטריצה המייצגת, הראשון והשני, שאפסים, הראשון והשני אפסים. למה? כי W1, W2 בסיס לתמונה. עכשיו נשאר לנו למצוא בסיס B של V, שיקיים לנו את התנאי הזה. איך נמצא אותו? שימו לב, אנחנו מחפשים בסיס V1, V2, V3, V4, שאלה התכונות שלו. T של V1 יהיה איזשהו איבר בתמונה, שכשאני ארצה לכתוב את התמונה הזו באמצעות W1, W2, מה אני רוצה לקבל? אני רוצה לקבל AW1 והוציא W2. אם יהיה כתוב פה 5, 7, אני רוצה שיהיה כתוב פה 5, 7. אם יהיה כתוב פה 2 מינוס 3, אני ארצה שפה יהיה כתוב 2 מינוס 3. לכן אני מחפשת V1, כך ש-T של V1 יהיה AW1 והוציא W2, כש-A ו-C הם האיברים שנתונים לי פה. באותו אופן, T של V2, האיבר השני בבסיס B שאנחנו מחפשים, יהיה שווה ל-BW1 ועוד DW2. כמובן ש-W3, W4 הם לא בתמונה, ולכן הם לא משתתפים ומקבלים את הסקלרים 0 שנמצאים פה. עכשיו, שימו לב, הרי AW1 ועוד CW2 הם איברים בתמונה. אם הם איברים בתמונה, באמת יש להם מקור. ואלה יהיו V1 ו-2 שאנחנו נבחר. כלומר, אם במקרה כתוב פה 1 ופה 2, אני אחפש את המקור של 1W1 ועוד 2W2. אם פה כתוב 7-3, אני אחפש את המקור של 7W1 ועוד 3W2. יש מקור, כי זה איבר בתמונה, ולכל איבר בתמונה יש מקור. אני אקח אותו. ובאותו אופן אני אקח את המקור של BW1 ועוד DW2. זה יהיה ה-V2 שלי. שני איברים מתוך V1, V2, V3, V4 כבר יש לי. הראשונים יהיו המקורות של AW1 ועוד CW2, BW1 ועוד DW2. אז מתחילים איתם. אז יש לי V1 ו-2 ב-V, שהם המקורות של התמונות שאני רוצה לקבל. זה לא מספיק, אנחנו צריכים בסיס של V, ו-V הוא ממימד 4. חסרים לנו עוד 2, את מי ניקח? אנחנו יודעים, לפי משפט המימדים, שמימד הגרעין הוא 2. המימד הכולל הוא 4, מימד התמונה הוא 2. מה נשאר לנו לגרעין? שהמימד הוא 2. לכן, ניקח V3, V4 בגרעין של T, בלתי תלויים שמהווים בסיס לגרעין. הגרעין ממימד 2, ניקח בסיס לגרעין. נקרא לו V3, V4. זהו. עכשיו יש לי קבוצה V1, V2, V3, V4. אבל רגע, מי מבטיח לי שזה באמת בסיס שאיתו אני יכולה לבנות את המטריצה המייצגת? כי אם זה באמת יהיה בסיס, סיימתי. כי T של V1 יהיה AW1 ועוד CW2 שייתן לי את העמודה הראשונה שאני רוצה.
T של V2 יהיה שווה ל-BW1 ועוד DW2, שזו בדיוק העמודה השנייה שאני רוצה. V3 V4 בגרעין, לכן T שלהם הוא 0, זה ייתן לי שתי עמודות אפסים, והנה מצאתי את המטריצה שאני רוצה. אבל זה בתנאי שאכן מה שקיבלתי פה זה בסיס. אני לקחתי V1 מקור, V2 מקור, V3 V4 בגרעין, אני אומנם יודעת ש-V3 V4 בלתי תלויים, אבל זה כל מה שאני יודעת. ולכן נותר לי להוכיח שאכן V1, V2, V3, V4 הוא בסיס של V. ואם אכן הוא בסיס, זהו. מצאנו את B המתאים ומצאנו את S המתאים. לכן נותר לנו להוכיח שזה בסיס. אבל רגע, יש לי פה 4 וקטורים. המימד של V הוא 4. מה נשאר לנו להוכיח? רק שהקבוצה בלתי תלויה. אז בואו נוכיח ש-B בלתי תלויה ליניארית. איך עושים את זה? כמובן, לוקחים סקלרים אלפא, בטא, גמא, דלתא בשדה. השדה שלנו הוא R. אלפא V1 ועוד בטא V2 ועוד גמא V3 ועוד דלתא V4 שווה ל-0, ונוכיח שאלפא, בטא, גמא, דלתא שווים ל-0. הוכחנו לפי ההגדרה שהם בלתי תלויים. טוב, אז מה נעשה? דבר ראשון, ניקח את השוויון הזה ונפעיל עליו T. כשאני אפעיל עליו T, זכרו ש-V3 ו-V4 בגרעין, אז TV3 ו-TV4 יוצא 0, ואנחנו מקבלים רק אלפא TV1 ועוד בטא TV2. החלק שכאן מתאפס, נשארנו עם זה. אז יש לי אלפא TV1 ועוד בטא TV2 שווה 0. רגע, אז עכשיו מה נשאר לנו להוכיח? נכון, אם אני רוצה להראות שאלפא ובטא הם 0, אני צריכה להראות ש-TV1, TV2 הם בלתי תלויים ליניארית. אז בואו נראה עכשיו ש-TV1, TV2 הם בלתי תלויים ליניארית. אז איך נעשה את זה? אנחנו יודעים מי זה V1 ו-V2, ואז אנחנו יודעים מה זה TV1 ו-TV2, הרי V1 ו-V2 היו המקורות של AW1 ועוד CW2, BW1 ועוד DW2. לכן, TV1, הנה, TV2, הנה. אני רוצה להראות ש-TV1, TV2 בלתי תלויים ליניארית. איך עושים את זה? אחת הדרכים הנוחות זה פשוט להסתכל על הבסיס לתמונה W1, W2, שם הוקטורים נמצאים, ולבדוק תלות בין וקטורי הקורדינטות לפי W1, W2. אז הנה, זה TV1 וזה TV2. מה עם הקורדינטות של TV1 לפי W1, W2? נכון, זה A, C. מה היו הקורדינטות של T V2 לפי הבסיס W1, W2? נכון. B, D. הנה, אלה הקורדינטות. A, C, B, D. רגע, זו בדיוק המטריצה המשוחלפת. אם נקרא למטריצה בפינה שם A, A, C, B, D, זו AT. ומה אנחנו יודעים? ש-A הפיכה. אם A הפיכה, A, B, C, D הפיכה, אז גם AT הפיכה. ולכן קיבלנו שהשורות A, C, B, D בלתי תלויות ליניארית. אבל וקטורי קורדינטות בלתי תלויים עם הוקטורים עצמם בלתי תלויים. ולכן זה אומר ש-TV1 ו-TV2, שזה הוקטורים, הם בלתי תלויים. קורדינטות בטל, וקטורים בטל. וקטורים בטל, קורדינטות בטל. ולכן TV1 ו-TV2 באמת בלתי תלויים ליניארית. ומפה אני מקבלת שאלפא ובטא הם 0. עכשיו נחזור לשוויון המקורי. זה היה השוויון שלנו. ברגע זה גיליתי שאלפא ובטא הם 0. נציב, נקבל, שנשאר לנו להוכיח גמא דלתא 0, כאשר אני יודעת שגמא V3 ועוד דלתא V4 שווה ל-0. אבל רגע, זוכרים מי היה V3 V4? V3 V4 היו בסיס לגרעין. בהיותם בסיס הם בלתי תלויים ליניארית. ולכן המקדמים גמא ודלתא גם הם 0. זהו, אלפא 0, בטא 0, גמא 0, דלתא 0, כל הסקלרים הם 0. ולכן באמת הקבוצה B היא בלתי תלויה ליניארית, יש בה 4 וקטורים לפי המימד של V, ולכן קיבלנו ש-B הוא בסיס. ואם עכשיו נבנה מטריצה מייצגת של T לפי הבסיסים B הזה ו-S הזה שבחרנו, אכן המטריצה תראה בדיוק כמו שרצינו.
T של V1, העמודה הראשונה תהיה A, C, 0, 0, T של V2, העמודה השנייה תצא B, D, 0, 0, TV3, TV4 הם 0, שתי העמודות הנוספות יהיו עמודות אפסים, בדיוק כמו שרצינו לקבל. וואו, זה היה קצת ארוך, אבל תרגיל מאוד חשוב. זהו, בואו נעבור לתרגיל השלישי והאחרון. יש לי W מוכל ב-R2, תת מרחב של R2 ממימד M. מי זה M? איזשהו מספר בין 0 ל-2. למה? כי W תת מרחב של R2. כל תת מרחב של R2 מימדו, או 0, או 1, או 2. לכן M הוא מספר בין 0 ל-2. והנה מה אנחנו נגדיר. נגדיר את V להיות אוסף כל העתקות הלינאריות T מ-R2 ל-R2, כך ש-T של W שווה 0 לכל W ב-W. אוסף כל העתקות הלינאריות T מ-R2 ל-R2, כך שכשמפעילים על עברי W, מקבלים 0. שימו לב מה המשמעות של זה. המשמעות היא שלכל העתקות מ-R2 ל-R2, כך ש-W מוכל בגרעין. למה מוכל? כי אני יודעת ש-T על W זה 0. אבל אולי יש עוד כמה וקטורים מחוץ ל-W, שגם שם T פועלת עליהם ונותנת 0. אין לי מושג, אף אחד לא סיפר לי מה קורה מחוץ ל-W. אבל W נמצא בגרעין. איך אני יודעת ש-W נמצא בגרעין? כי כתוב לי ש-T על W, על כל וקטור ב-W, נותן 0. זה חלק מהגרעין. בסדר, הגדרנו קבוצה. מה אנחנו רוצים לעשות איתה? סעיף ראשון, להראות ש-V הוא תת מרחב של הום R2-R2. לקחנו פה אוסף של העתקות לינאריות מ-R2 ל-R2. לכן לקחנו תת קבוצה של הום R2-R2. אנחנו רוצים להראות שזו לא סתם תת קבוצה. אנחנו רוצים להראות שזהו מרחב וקטורי, שהוא תת מרחב של הום R2-R2. טוב, בואו נראה את זה. אז איך אנחנו מראים תת מרחב? זוכרים? יש לנו שתי תכונות, או 3, נראה 2 כי זה קצר, שתי תכונות של תת מרחב. דבר ראשון, נראה ש-V קבוצה לא ריקה. אני צריכה להראות שיש לפחות העתקה אחת שתשלח שה-W הזה יהיה בגרעין. יש לפחות העתקה לינארית אחת כזו, בוודאי. העתקת ה-0, למה? הרי העתקת ה-0, נקרא לה לרגע T0, T0 של V שווה 0 לכל V ב-R2. אם זה לכל V ב-R2, זה בפרט גם עבור הוקטורים שב-W. ולכן T של W שווה 0 לכל W ב-W שהוא חלק מה-R2. אם כך, העתקת ה-0 בוודאות נמצאת ב-V. בואו נסתכל על זה רגע במילים אחרות. העתקת ה-0, כל R2 נמצא בגרעין, בפרט W, ולכן זו העתקה ש-W מוכל בגרעין שלה. נפלא, אז היא לא קבוצה ריקה. עכשיו, T0 שייך ל-V, זכרו, T0 זו הייתה דרך לסמן את העתקת ה-0. עכשיו יש לי T ו-S ב-V, אלפא, בטא, סקלרים. מה אני רוצה להוכיח? זוכרים? סגירות לחיבור וכפל בסקלר ביחד, סגירות לצירוף לינארי. כלומר, רוצים להוכיח שאלפא T ועוד בטא S זו גם העתקה באוסף הזה. מה זה להוכיח שאלפא T ועוד בטא S זו העתקה באוסף V? נכון, זה להוכיח שלכל W ב-W, אלפא T ועוד בטא S שיפעל על W ייתן לנו 0. טוב, זה פשוט, בואו נעשה חשבון ונראה שבאמת יוצא 0. אז הנה החשבון, אלפא T ועוד בטא S פועל על W שווה. אנחנו יודעים איך החיבור והכפל בסקלר מתנהגים, לכן בואו נעשה את החשבון, זה אלפא TW ועוד בטא SW. אבל מה זה TW? אם ה-W שלנו שייך ל-W, אנחנו כבר יודעים ש-TW זה 0, כי הוא ב-V, וגם SW זה 0, כי גם S נמצא ב-V. ולכן קיבלנו אלפא כפול 0 ועוד בטא כפול 0, שזה 0. אם כך, לקחנו שתי העתקות באוסף הזה. כפלנו בסקלרים, חיברנו, קיבלנו עוד העתקה באוסף. לכן, האוסף הזה הוא לא סתם אוסף, הוא תת מרחב
של הום R2R2. והנה הסעיף השני, מה אנחנו רוצים לעשות? חשבו את מימד המרחב V לכל M. זכרו, M זה המימד של W, הוא איזשהו מספר בין 0 ל-2. V הוא תת מרחב של הום R2R2. בהיותו תת מרחב, יש לו מימד, ואנחנו רוצים לחשב את המימד של V, בהינתן המימד של W. מאתגר. אז הנה הפתרון. קודם כל בואו נראה מה בכלל אפשר לקבל. אנחנו יודעים ש-V הוא תת מרחב של הום R2R2. זה מרחב ממימד 4, ולכן המימד של V יצא איזשהו מספר בין 0 ל-4. עכשיו צריך לחשב מהו. עבור M יש לנו בדיוק 3 אפשרויות, 0, 1, 2. בואו נעבור על כל אחת מהאפשרויות האלה. נפריד פשוט למקרים. אז המקרה הראשון, כש-M שווה 0. בואו ננתח. מה זה אומר ש-M שווה 0? זה אומר שהמימד של W הוא 0. כלומר, W הוא מרחב ה-0 ב-R2. ולכן, במרחב V, מי נמצאות? בואו נראה. עכשיו שאני יודעת ש-W זה מרחב ה-0, בואו ננסה להבין מי נמצא ב-V. בואו נראה מי נמצא ב-V. כל העתקות הלינאריות שיקיימו T של 0 שווה 0. כמה אפסים, זה מבלבל. בהחלט מבלבל. אז בואו לרגע נעצור שנייה ונראה שאנחנו מבינים מהם כל האפסים שמופיעים פה. בואו נראה. M שווה 0. M הוא מספר בין 0 ל-2. לכן M שווה 0 זה המספר 0 וזה המימד של W. הנה עוד 0. דין W שווה 0. דין זה מימד. מימד זה מספר. לכן זה המספר 0. W שווה 0. מה זה ה-0 הזה? W הוא תת מרחב של R2. לכן זה ה-0 של R2. זוג סדור של שני אפסים. הלאה, מה עוד יש לנו פה? זה ה-0 הבא. T של 0 שווה 0. זה 0 שפועל על איבר מ-W, כלומר מ-R2, ולכן זה ה-0 של R2. אבל T היא העתקה מ-R2 ל-R2, ולכן ה-0 הזה גם הוא ה-0 של R2. כן, זה אכן היה מבלבל. אחרי זה, אם יופיעו עוד פעם הרבה אפסים, נעצור שוב לוודא שאנחנו מבינים מי הם. טוב, אם כך, נחזור לענייננו, ועכשיו אנחנו יודעים, W שווה 0, זה אומר ש-T של 0 שווה 0 לכל איבר ב-W, ל-0. רגע, מי הן העתקות הלינאריות שמרחב ה-0 נמצא בגרעין שלהם? נכון. כל העתקה לינארית מקיימת את זה. כל העתקה לינארית שולחת את 0 ל-0, ולכן כל העתקה לינארית נמצאת פה. אם אני בוחרת את W להיות מרחב ה-0, מרחב ה-0 נמצא בגרעין של כל העתקה לינארית מ-R2 ל-R2, ולכן יוצא ש-V הוא בעצם כל הום R2, כל המרחב. אז מה המימד של V? נכון, אם הוא כל המרחב, אנחנו נקבל שהמימד הוא 4. לכן, עבור M שווה 0, המימד של V הוא המרחב כולו. כי כל העתקות הן כאלה, ששולחות את 0 ל-0. עכשיו נעבור למקרה הבא, ש-M שווה 2. מה זה אומר M שווה 2? בואו ננתח את זה. זה אומר שהמימד של W הוא 2. אז אם המימד של W הוא 2, מי נמצא ב-V? מי הם כל העתקות? W שווה לכל המרחב R2, ואני רוצה לדעת מי נמצא ב-V. כל העתקות הלינאריות שיקיימו. T של W שווה 0 לכל W ב-W, שזה כל R2. שימו לב, למעשה כתוב כאן, מי הן כל העתקות הלינאריות שכל R2 נמצא בגרעין שלהם. אבל R2 זה כל המרחב. במילים אחרות אנחנו שואלים מה הם כל העתקות, אשר הגרעין שלהם הוא כל R2.
אני מקווה שאתם מבינים שרק העתקת האפס מקיימת את זה. שימו לב, הפעם האפס זה העתקת האפס, מה שקודם קראנו T0. ולכן V שווה 0. מי זה האפס הזה? האפס הזה זה העתקת האפס מ-R2 ל-R2, כי ב-V יש העתקות. זה מרחב האפס, או תת מרחב האפס של הום R2, R2. אם כך, כש-M שווה 2, V שווה 0, לכן המימד של V הוא 0, וזה כמובן מספר, כי זה מימד. והגענו למקרה השלישי והאחרון, שבו M שווה ל-1. מה זה אומר ש-M שווה 1? זה אומר שה-W הזה הוא תת מרחב ממימד 1 של R2, ולכן הוא נפרס על ידי וקטור אחד בודד, שהוא כמובן שונה מ-0. ה-W הזה יהיה בסיס של W. W קטן יהיה בסיס של W גדול. מימדו 1, יש לנו רק אחד כזה בבסיס. מה נעשה עכשיו? עכשיו, דבר ראשון, ניקח את ה-W הקטן ונשלים לבסיס של כל R2. למה? זוכרים? הום R2, R2 איזומורפי למטריצות 2 על 2. במטריצות 2 על 2 נוח לנו לעבוד. עם הום R2, R2 קצת קשה. לכן אנחנו רוצים לעבור מעולם V, מעולם העתקות, לעולם המטריצות. אז מה שאנחנו נעשה, זוכרים איך עושים את המעבר מהום VU למטריצות M על N? נכון. האיזומורפיזם היה, בואו ניקח בסיס, או בסיסים לפי הצורך, וכל העתקה נתאים מטריצה מייצגת לפי בסיסים נתונים. לכן, מה נעשה עכשיו? אנחנו רוצים לעבור מהעולם V לעולם המטריצות 2 על 2. איך נעשה את זה? פשוט ניקח בסיס של R2, את הבסיס הזה WU, שקראנו לו B, נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיס B, בגלל שזה אופרטור מספיק לנו בסיס אחד, לא צריך 2, ואז נוכל להסתכל על האיזומורפיזם שבין הום R2-2 למטריצות 2 על 2. ואותו איזומורפיזם שהתאים לכל העתקה, מטריצה מייצגת לפי בסיסים נתונים, על ידי אותו איזומורפיזם נוכל לטעון שהמרחב V שלנו של הום R2-R2 איזומורפי לתת המרחב המתאים במטריצות 2 על 2. קצת מבלבל, אז בואו נעשה את זה לאט לאט. ראשית, הנה הבסיס שבחרנו, עכשיו נבנה לכל T ב-V, נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיס B הזה. הנה, T לפי B תיראה ככה. מפעילים T על הראשון, T של W שווה 0. איך אני יודעת? נתון לי. T נמצאת ב-V ולכן T על W זה 0. הלאה, עכשיו נפעיל T על U. מה זה T של U? אנחנו לא יודעים, אין לנו נתון, ולכן T של U יהיה איזשהו אלפא W ועוד בטא U. נקבל תמונה ואותה נכתוב באמצעות W ו-U הנתונים. זהו, לכן המטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B שלנו היא 0, 0, אלפא בטא. עכשיו, בדיוק על ידי אותו איזומורפיזם שראינו שיעור קודם, ששולח את הום R2, R2 למטריצות 2 על 2, אותו איזומורפיזם בדיוק ישלח את המרחב V למרחב הזה, לכל העתקה ליניארית T מ-R2 ל-R2 ב-V, אנחנו נתאים את המטריצה המייצגת לפי הבסיס B הנתון. שיעור קודם ראינו שהתאמות כאלה הן איזומורפיזם, ולכן מהאיזומורפיזם שכבר ראינו נובע ש-V איזומורפי ל-0 אלפא, 0 בטא. ולכן המימד של V הוא בדיוק כמו המימד של 0 אלפא, 0 בטא, שזה מרחב המטריצות שבהן העמודה הראשונה היא 0. רגע, מטריצות 2 על 2 עם עמודה אפסים, זה מרחב מאיזה מימד? נכון, זה מרחב ממימד 2, ולכן המימד של V הוא 2. כלומר, כאשר M שווה 1, W מרחב ממימד 1, אז V הוא מרחב ממימד 2. זה היה תרגיל קצת קשה. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם המשך התיאוריה שכבר תהיה טובה לכולם. זהו, תודה רבה לכם.